לעשות לכם סיור חדר כי שיניתי אותו וסידרתי אותו בסופש. התחילו הפינה המושלמת והאהובה עליי, פינת האיפור. הנה אני, תודה רבה. קודם כל עשיתי לי פה פינה של אווירה, נר, כאלה, היגיינה. זה היומן, וכמו שאפשר לראות הוא מלא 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 במשימות. הלו"ז שלי מפוצץ. פה יש לי את כל המברשות איפור לפני שתשאלו מאלי אקספרס, ואלה מאיקאה. זה גם אפשר למצוא בשיין, בסקרה. שמתי פה את כל הגלוסים המאלפים שלי. המעמד המושלם של הבשמים, זה השוס של השוס מאמזון, תראו איזה נדיר. פה יש לי את הכוס מסטארבקס ומעמד שאני שם את הטלפון. בבקשה, מגירה ראשונה מייקאפים, כמובן הדרן כאלפנט, לא להתפוצץ ולא להתמרמר. מגירה שנייה, יש לי פה ברונזרים, סמקים, שימרים, והכל באמת אסתטי ומאלף. מגירה מספר 3, קונסילרים, זה כל המוצרים הרטובים, כמו שאתם רואים. מוצרי גבות, פודרות, הבנתם. מגירה רביעית, מסקרות וכולי. ולמגירה הבאה פלטות צלליות. מגירה הבאה מוצרי שיער. וכל המוצרים האהובים עליי פה של הבוטל או לדאוג. עכשיו אני עוברת לפינת הטיפוח. וואו, זה מטורף. כאן כל התכשיטים, לא זה לא סברובסקי, זה ספורו. פה יש לי את כל הגואשה ואת כל האביזרים. פה יש לי קרמים, קרם פנים, מסכות וכו'. מוצרי שיער, גומיות, סיכות, טטטה, מסכות מאלפות של קורלה דוויל. טוב, זה הופך להיות חופר של החיים. תגיבו אם בא לכם חלק 2.